לבריאות, לבריאות. And we take it out, we take it in our hands, and then we look to the beak, look to the head. Should be white in the front, should be round, and really clean, nice leg. Okay, nice bird, be satisfied. 97 זה הציון הגבוה ביותר שניתן לתת ליונה. מה זה, כמו פרופיל? זה משהו כזה. הנגריה הישנה בקיבוץ עין החורש. לפני זמן קצר סיימו השופטים בתערוכה את מלאכת הענקת הציונים לעופות שבכלובים, ועוד בטרם פורסמו התוצאות, כבר יש ויכוחים. יש שופטים שנמצאים כאן ושופטים לפי דעת שלהם. תסתכל על העיונים האלה, היו אצלו, הוא טוען. ציונים, לא משהו. 93. בוא תסתכל על העיונים שקיבלו ציון שלי, ותסתכל, ואתה תראה מה ההבדל. הנה, זה פה. עכשיו, לפי העין שלך, אתה רואה את אלה יותר, יותר יפים או לא? תראה. תראה. מה זה עזוב? אני שואל אותו, רוצה למכור משהו פה? הוא אומר לי, לך תביא הלוואה. אני אפילו תתן ל-10,000 ביונה כזאת, לא מוכר. לא מוכר. זה לא עניין של כסף. זה של הנאה שאתה מגדל יונה כזאת. תודה. זו יונה ששייכת למגדל מאום אל-פחם, בשר מוניר מחג'נה. הוא הגיע לרמה שבאירופה אפילו לא מגיעים ביונים האלה. כמה יש לך בבית, יונים? זה לא הכמות, זה האיכות. משהו כמו 10 זוגות. מכיוון שבחברה הערבית יש אנשים שמאוד קשורים לקרקע ולהחזקה של בעלי חיים, היונה היא יונה שיחסית קל להחזיק אותה. ואתה רואה שגם בארץ, גם במדינות ערב, הביקוש ליונים טובות, הוא חוצה כל גבולות ומגיעים למחירים מטורפים. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة منسوق السيدة عائشة من على فرشة أخونا مجاهد البربري. هنتفرج النهاردة على الحمام وهنشوف الأسعار. ده حمام كينج. ده جوز كينجي. تمام. ده سعره إيه؟ ده عام 1200 جنيه. يا طيري طيري يا حمامة، زي تأشير مود مود פופולרי היום. החמם נכנס לסרטים, לרומנטיקה, לשירים. הוא בהחלט חלק מהפולקלור בחיי היום יום שלהם. אל-מוטי ירשי, והוא יצא לאור בעיראק, שזה דבר באמת לא רגיל. וכמה מאומה גדולה סביבו, בו היה בסדר. אבו אדלר, אינת אידק תוסה, בקבר, פוק, מה הייתי? אינת תביא את יור הפלט הג'רמל ברדד, הייתי לחוקומה. אסה קד תחקי. אינת קדר תעוון משוואי הבאי לסביר עם הלחסקי? לא, לא. ליש, אני קטיסה? אני מה אשתרל בי אליי לחקיית. אני בס אביעתו. ומה ההמני אלא מסלמין ולא יהוד ולא נסערה. הם יחיים מיליון לצור דרז ואני חד המילין וג'בי בפלוס. הסופר אלי אמיר זוכר היטב את היונים מילדותו בבגדד, כמו את שכניו שאהבו לגדל אותם. הם לא רק אהבו להפריח יונים, אלא מכרו בשר יונים, שבשר יונים אכלו האנשים העשירים ביותר, כי הוא היה יקר. מוחמד עבד אל-והאב, גדול הזמרים של המאה ה-20 המצרים, הוא נהג לאכול כל יום מרק יונים ביונים, זה מה שהוא אכל. הוא האמין שהמרק היונה מיטיב עם הגרון שלו. הוא הבטקר נעשני נסני. בליל הכלולות הגישו יונים ומרק יונים. אתה מסתכל היום על יונה ואתה לפעמים נלך לבין עצמך, הוא אומר, דחילה, כאילו, זו יונה שכל כך יפה, אז מה אני מביא אותה לצלחת? לגדל יונים, אוכל יונים? שאלה, כן. אבל כן, כן. מה מיוחד? אבל לא היונה שאני מטפח אותה. אני רוצה להראות לך את היונת הבגדדי. היונה הבגדדית? בגדדית.
יש לך כל מיני צבעים, מקור מקופף. אני רואה כתוב בגדדי לבנוני. בגדדי או לבנוני? תחליט. אגיד לך, תמונה שמית. מה מיוחד ביונה בגדדית? קודם כל, המקור המקופף, עיניים אדומות יפות כאלו. כמו נשר נראית. כמו בר רפאלי. זה אני גידלתי אותו שיצא מהביצה עד שהגיע לפה. אני אכלתי אותו. לא תמיד האימהות אומנות מאכילות, אם לא מאכילות, אני מאכיל. עם מזרק ודייסה מיוחדת בבית שלי. הוא יותר יפה מהיונים. היונים האלו, הם נתנו לנו להכיר אחד את השני. אנחנו אחים בדם, אוכלים ביחד, מבלים ביחד. זה בגלל היונים. תשמע, התחביב הזה חוצה גבולות וחוצה דעות. וחוצה מפלגות. אבל גם הוותיקים במועדון מטפחי היונים מודים שהיום מדובר בעיקר בתחביב של ערבים. והם בעצם אבני היסוד היום של, גם של התערוכה הזאת. אני, מאז שנולדתי, אני זוכר שיש לנו בבית חיות. אם זה היה כלבים, חתולים, תרנגולות, יונים. נכנסתי יותר דרך דוד שלי, נדבקתי ממנו. אי אפשר להסביר איך ולמה ואיך אנחנו אוהבים ולמה אנחנו אוהבים את היונים. זה בדם וזה בגנטיקה. זאת יונה בשם מתופף בוחרי. אני אישית מגדל אותה וזו היונה המועדפת בשבילי. איפה הראש שלה? אני לא מצליח לאתר את הראש שלה. הנוצות יורדות ומכסות את העיניים, לכן אתה חושב שאין ראש. לא קל לגדל אותה. למה? קודם כל היא לא רואה בגלל הנוצות. כדי שתטיל ותאכיל את הגוזלים, אנחנו גוזרים להם את הנוצות על העיניים. היא לפעמים שוברת ביצים, לפעמים לא יודעת ללכת. דעתי זה היונה הכי יפה בעולם. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رجعنا لكم تاني في فيديو جديد مع الحمام. احلى حاجه في الدنيا. احلى صباح على حبايبنا. صباح الفل على متابعينا ومشاهدينا. احلى صباح على الناس كلها. على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله. الله اكبر الله اكبر. אתה מזווג יונה לאיזה זכר שאתה רוצה, ואתה נהנה מהיופי של היונה. והיום לצערי הרב יותר טוב לשבת מול היונים ולשבת בבית קפה. היום זה מפחיד לשבת בבית קפה, באמת, במיוחד במגזר הערבי זה מפחיד מאוד. אני אח בבית חולים רמב״ם, עובד במיון ברמב״ם, חוזר הביתה אחרי משמרת, נכנס ליונים, לפעמים לפני שאני רואה את הילדים והאישה, ללטף אותם, לראות מי חולה, מה יש פה, מה יש שם. כמו כדור הרגעה. לגמרי, יותר טוב.